אני מגבעת שמואל, הכרתי את בית חב"ד בגיל 20, מלווים אותי 9 שנים, בחום, באהבה. אני לפני 8 שנים נכנסתי להיריון, הייתי ילדה, וקודם כל לא יכלתי להתאפשר שיהיה לי בכלל ילד ולגדל אותו, ורציתי לעשות הפלה. שפניתי כדי לעשות הפלה, אז פגשתי את הארגון חב"ד, שהם בעצם דאגו לכך שהילד שנשאר בחיים, היום הוא בן 6 יהיה בריא, והם נלחמו על זה שאני אביא אותו ושיהיה לי עזרה, ובלי שום קשר לעזרה כלכלית, נפשית, ותמיד הם היו שם בשבילי, ובשביל הבן שלי כמובן. והיה לי מאוד קושי שאני לא רציתי בכלל את הילד הזה, כאילו בכלל להיות אימא, לא תיארתי לעצמי שאני אביא את הילד הזה. וזכיתי להכיר אותם, והם עזרו לי המון שהבאתי את הילד הזה קודם כל, וגם הייתי רווקה, לא הייתי נשואה, ובאמת עזרו לי עם זה בכלל שהבן זוג שלי יקבל את זה, ואנחנו היום חיים ביחד עם הילד, ובזה שאתם עזרו לי ונתנו לי מענה במשך כל השנים האלה. הגעתי, אם לא הם, הייתי מגיעה למצב שאני ברחובות עם ילד, באמת, ממש ברחובות, והם עזרו לי ודאגו לי, ותמיד המשפחה עצמה והארגון היו אוזן קשבת בשבילי בכל מה שהייתי צריכה, אם זה בחגים שלא היה לי אפילו מה לאכול, הם באו ועזרו לי ודאגו שיהיה לבן שלי בכלל מה לאכול, והם תמיד היו שם בשבילי ושהבן שלי עלה לכיתה א', וגם לזה הם דאגו, אם זה לביגוד ואם זה לילקוט ואם זה לקלמר, ושהוא ילך כמו כולם לבית ספר ושלא יחזר לו כלום. באמת שהם עזרו לי מהכל עד היום, ואם זה בשביל שיהיה לילד שלי דמי כיס, ואם זה שיהיה לו צעצועים, ואם זה בשבילי ובשביל ההיגיינה שלי, הם דאגו שאני, יהיה לי מה לקנות בכלל, מה להתקיים. הם חיזקו אותי תמיד להיות אימא טובה, ולא ללכת וחס וחלילה להיות גנבת, או ליפול זנות, סליחה על הביטוי, או דברים כאלה. באמת, היו שם בשבילי ועזרו לי בהכל. היה לי התחלה מאוד קשה, וגם כשילדתי הם באו והיו איתי ולא עזבו אותי לרגע, ותמיד תמיד תמיד הם דאגו ושאלו והיו שם בשבילי לכל דבר, באמת. ואני לא חושבת שהייתי יכולה להתקיים או בכלל להיות עם או לגדל ילד בלעדיהם, בלי העזרה שלהם. ומה שהם עשו איתי זה חסד עליון, אני לא חושבת שהייתי יכולה להתקיים בכלל בלעדיהם. הלוואי שכל אחד יזכה להכיר אותם ולדעת את הגוף הזה, ושיוכלו לעזור להם בשביל שהם יוכלו לעזור להרבה אנשים. זה לא סתם התחמה, זה קיום לחיים.